חופשיות ליגה של שייטי כרמל. חורף. לא לרדת אלעד, תעלה חזרה. זהו. ספירה שעה אחת, 5-6 אבקי סירה. סירת שיפוט. לא לעלות, אתה עולה אליה. לא לעלות אלעד. שחרר לרש... קצת. זהו. אלעד, רד, אלעד. רד, אנחנו עולים על הסירת שיפוט, זהו. לא לרדת יותר, לא לרדת יותר. יש לך גלים, הופ, הופ, הופ. תחוף חזרה, לעלייה, עלייה, אלעד. יש לך גל שלא תעשה מפה. זהו, ישר רגע. ככה, הם נעולים באמצע, אי אפשר לעבוד איתם. כי הבולדוגים שם לא תופסים, ואז זה נופל לך לאמצע. ככה זה שני שליש, גם... לא רוצה להסתבך עם זה, גם מספיק דברים מסובכים פה היום. לא לרדת, אלא תתחיל לעלות לכיוון סירת שיפוט. בואו נבדוק. אנחנו מתחילים לעלות, תמתחו מפרשים בהתאם. תתחיל לעלות לקדמית. תעלה לקדמית, עלה, משוך. שוף, יש לך סירה באחרתום גם, אמנם בשמאלי, אבל שוף. עוד, עלה לקדמית. עלה לקדמית, יפה מאוד. עוד. זהו. מוקי, תכוון אותי קדמית חדה. איפה המצוף השמאלי? הפין. יאללה, נפנף ראשי, נפנף חלוץ, עלה לרוח. זהו, ישר. עלה עוד, הראשי עוד לא הגיע לאמצע. פין, כן, שעה 9. קו יחסית מאוזן. יאללה, רד חזרה, דחוף חזק. בוא נרד, נפנה את הקו, יש פה עצירה, רגע, ברח לך. יורדים לפני ימני, זהו, ישר. נטייה קלה לימין זאת, אנחנו נזנק ימין על הסירה. לא, בסדר. לא בשמאלי בכל אופן.